הטונה הטובה ביותר היא טונה, מה שנקרא כחולת סנפיר, בלופין טונה. והטונה הזאת היא מאוד מיוחדת, הדגים שלה מגיעים לגדלים עצומים, מגיעים ל-400 ל-500 קילו. מחיר של טונה כחולת סנפיר בשוק ביפן, טונה טריה, שהגוף שלה הוא מאוד חזק והצבע שלה מאוד אדום והשומן שלה הוא נכון, זה $100 קילו, $150 קילו, אין בעיה. החלק של הבטן, החלק השמן יותר, שנקרא טורו, החלק הזה יכול להגיע $1,000 קילו. יכול להגיע $1,000 קילו, זה לא להאמין מה הם יכולים לשלם עבור המוצר הזה. עכשיו, הטכניקה של הדייג היא מאוד מורכבת ומסובכת. זה דייג בחכות, והם מודדים את הזמן מהרגע שהטונה מתחילה להיאבק במים. מרגע שהיא בלעה את הפיתיון ומתחילה להיאבק. עכשיו, ברגע שהטונה נאבקת, והיא נאבקת מעל לשעתיים, הגוף שלה מתחמם, הבשר שלה מתחיל להיות פחות טוב. הוא מתחיל להיות יותר צמר גפן, פחות קשה. הטונה הזאת הופכת להיות not sashimi graded. אתה לא יכול לאכול אותה בתור קובייה חיה. היא כבר הולכת אולי לסושי, אולי לטיגון, אולי לדברים אחרים, אבל לא לאכילה בתור סשימי. והם מדרגים אותה מיידית, על הספינה. כמובן שעם טכנולוגיות של הקזת הדם שלה, ומניחים אותה רק על צד אחד, כדי שהצד השני לא ייפגם מהמשקל. מיליון טכנולוגיות, כל חלק שלה יש לו מחיר אחר. ולראות את המחירה בשוק הדגים ביפן בבוקר שהטונות מגיעות זה משהו הזוי מטורף לחלוטין.